לכולם. היום אנחנו נראה כמה זה שווה הבטל פס, כמה הבטל פס יהיה שווה. לדעתי הבטל פס הזה ניתן לו 9 מתוך 10, כי די אהבתי את הקטע שדברים מפחידים והכל. אז נקנה את זה, 3, 2, 1. קנינו. קיבלנו את הסקין הזה, את הסקין הזאת. את הכלב. ואת ה... זה שיר ללובי. וזה היה הכל. מתן ויבקס. זה היה הכל. זה מה שקיבלנו מזה. זה, זה. גלדר הזה, את זה שכבר ראינו בעצם, ובתיקים קיבלנו את הכלב, ברקודים קיבלנו את זה, לא משהו מעניין, וביי.